מימיי לא ראיתי ימים אבלים, ימים קשים, כמו הימים האלה. אבל ואבל גדול. קשה להגיד היום בוקר טוב. קשה לקום בבוקר להגיד למישהו בוקר טוב. זה לא להתחשב בתחושות של מי שעומד מולך. אבל קל להגיד בימים שלנו בוקר אור. אם תשאלו אותי מה ההבדל, זה הבדל גדול, אושרי. בוקר טוב זה הכל טוב. ולא הכל טוב. אבל בוקר אור זה יש אור בבוקר. תמיד יש אור בבוקר. אבל סוף סוף לבוקר שלנו יש אור. נכון, הוא לא טוב, אבל הוא מאיר. אנשים בשישי לעשירי, עד לשישי לעשירי, קמו להגיד בוקר טוב שלא היה הכל טוב. אנשים פה ביישו אחד את השני בלי הפסקה. אנשים כאן קראו אחד את השני. אנשים פה הוציאו לעז, לשון הרע, הכפשות. אנשים פה גמרו אחד את השני. וקמו להגיד בוקר טוב. ואני אומר לך קבל עם ועדה בלי לפחד, בלי להתבייש. אמרנו בוקר טוב שלא היה כאן טוב. זה היה עד השישי לעשירי. בשביעי לעשירי קמנו לבוקר קשה מאוד ולא טוב. אבל בשמיני לעשירי קמנו לבוקר אור. אתה יודע למה, אושרי? כי עם כל הטוב הזה שכבר לא קיים, נהיה פתאום טוב. קשה להגיד טוב, כי נהיה פה אור. היינו בחושך ענק. היינו בתת מוסר ברמה מטורפת. היינו בשנאה חולנית. היינו בימים שכבר אתה לא רואה תקווה. לא לבית שלך, לא לקרבה שלך, לא לעם שלך. קמנו להגיד בוקר טוב שלא היה טוב. אבל אחרי השביעי לעשירי, בשמיני לעשירי, אנחנו קמים לבוקר אור. פתאום יש אור. פתאום אחד מאיר לשני. לא בעין, באלף. אחד עושה טוב לשני. אחד מבטר לשני. אחד צולח לשני. לצערי אנחנו לומדים לקח רק כשיש כזה רע. אני אומר תמיד, לצערי אנחנו לא מבינים שהשם רוצה שנהיה ביחד. אומר השם, שבת אחים גם יחד. שבו ביחד. ולפעמים לא רוצים לשבת ביחד. אז אתם לא רוצים לשבת ביחד, אתם כנראה תשכבו ביחד. כי כשהקדוש ברוך הוא עשה לנו בשביל העשירי, קבר אחים הוא עשה לנו. לא כל אחד הלך במקום אחר. כולם הלכו באותו מקום. כי אם לא רצינו להיות ביחד, אנחנו נשכב ביחד. וכששוכבים ביחד, חוזרים לשבת ביחד. אז לא קמנו לבוקר טוב, אבל קמנו לבוקר אור. ולצערי האור הזה מגיע רק בשיא החושך. אם הפעם לא נלמד לקח, אני לא יודע מתי או בפעם הבאה מה יהיה שנלמד.